שאלה שהרבה שואלים, יש קשיים, לפעמים יש קשיים גדולים להתפלל במניין. איך, מה עלינו לעשות? זה דבר שמצוי, דבר שידוע. טוב במצבים כאלה, כשלאדם מאוד קשה להתפלל במניין, שיחלק את התפילות שלו. חלק יתפלל לבד וחלק יתפלל במניין. על כל פנים, להשתדל מאוד להקפיד שלפחות תפילה אחת או שתיים במשך היום תהיה במניין. אם גם זה קשה, לפי היכולת של האדם. העיקר זה שלאדם, למרות שהוא מתפלל לבד, חשוב שעל האדם תמיד יהיה קביעות של תפילה במניין. רק בנקודה הזאת, כשאתה מתפלל לבד, יש לפעמים איזה מעלות גדולות מאוד, כי הלב יכול להיפתח, יש יישוב הדעת, יש שלוות הנפש, רק מאוד להקפיד על שלוש תפילות ביום. זאת אומרת, גם כשאדם מתפלל לבד, לא להפסיד תפילות. תירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.